אינטרנט מהיר בחיבור ADSL, המאפשר גלישה מהירה מאתר לאתר בארץ ובחול, כולל הורדה מיידית של קבצים. זה שם המשחק, ומילת המפתח היא רוחב פס. ככל שהפס רחב יותר, המהירות גדולה יותר והמחיר יקר יותר. חברת אקוונט מבטיחה את האינטרנט המהיר בישראל במחירים נמוכים. מתחקיר קולבוטק עולה כי מה שנמוך באקוונט היא דווקא מהירות הגלישה. אני משלם על פס רחב, אני גולש דרך אקוונט ואני מקבל מהירות גלישה של אינטרנט רגיל. אז המהירות שלי באקוונט היא הגיעה מ-50, היא ירדה ל-3. זאת אומרת שאני הייתי באינטרנט מהיר, אבל עדיין קיבלתי אינטרנט רגיל. בהתחלה אמרו לי שיש בעיה שמשדרגים את כל השרתים, וזה תהליך שיקח שבוע-שבועיים. אחרי שבוע-שבועיים ייקח עוד שבוע-שבועיים, ועוד שבוע-שבועיים, ועוד שבוע-שבועיים. כאשר החליטו יריב, ליאוניד ורבים אחרים להתנתק מהר מהאינטרנט האיטי, הם גילו שבאקוונט לא ממהרים לשום מקום. ביקשתי מהם להתנתק, והם אמרו לי שלא ניתן, שאין אפשרות להתנתק, אני חייב לשלם להם עבור חודשיים. שבוע אני ניסיתי לתפוס את הנהלת חשבונות, לא ענו לי, פשוט לא ענו לי, או ששולחים אותי כל הזמן לכל מיני מקומות, מעבירים את השיחות. בסופו של דבר כן הגעתי, כן התנתקתי, אבל אמרו לי אתה חייב לנו עוד חודש. יוסף השלום התקשרה לאקוונט רק כדי לבקש הצעת מחיר. היא מסרה את הפרטים שלה בטלפון, קיבלה טופס הרשמה בפקס והחליטה לא לעשות מנוי. כעבור חודש גילתה לתדהמתה בחשבון הטלפון חיוב עבור אינטרנט מהיר. היא מיהרה להתקשר אל בזק. דיברתי עם שתי בחורות בבזק, והם הסבירו לי שזה התשלום עבור ההתחברות לאקוונט, וזה התאריך שבו התקינו לי את המודם בבית. הסברנו להם שלא התקינו, לא היו אצלי בבית, לא חתמתי ולא התחברתי. גם ברק בן ה-16 בסך הכל התעניין. מחשבון הטלפון של הוריו הוא למד שאקוונט דחפה לו מנוי. לא גלשתי, לא התחברתי דרכם, לא קיבלתי כלום, אפילו שיחת טלפון לא קיבלתי מהם. הם חיברו אותנו על דעת עצמם. אני נותן הוראה לעובדים שעובדים מול בזק לרשום את הלקוח. לקוח מילא פרטים למען התעניינות ונרשם לבזק. אקוונט מקבלת מבזק מאות שקלים עבור כל לקוח, וזו סיבה מצוינת להעביר אל בזק מה שיותר שמות. כדי לבדוק מקרוב איך מתנהלים העניינים באקוונט, הלכה תחקירנית קולבוטק לעבוד שם כמה ימים. כבר הפגישה הראשונה עם המנכ"ל, מני נחמן שמו, נראתה מוזר משהו. כן, את שומעת? את מה? את הטלפונים? כן. את הלחץ? כן. זהו. בא לך להכניס ראש בריא לבלגן כזה? הכנסנו ראש בריא ואכן מצאנו בלגן. זה מתחיל בדף הוראות לעובד שתלוי על הקיר. אחרי שהובטח ללקוח מנוי חינם, מתקשרים אליו ומודיעים לו על סיום מבצע חינם ועל חיוב חודשי של 29 שקלים. אין לומר זאת ללקוח בזמן ההתחברות לאקוונט, מוזהרים העובדים. למה אסור להגיד את זה ללקוח? לא רוצה שיגידו. אז מה רוצה שנגיד? רק שזה חינם, לא ידעו לכמה זמן. ובפועל? בפועל אחרי זה חודש מתקשרים אליהם, אומרים שזה כבר לא חינם, ואז הם משלמים את 29 שקלים. לקוח לא מרוצה, מתבקש לשלוח את תלונתו בפקס. לא ראינו שמישהו באקוונט מתייחס ברצינות לפקסים האלה. הוא רוצה לדעת שקיבלו פקס שהוא שלח. היו עכשיו לפקסים נעול, רק עוד תשעה שאני לבדוק. וואלה? באמת? באמת? לא. תגידי דרכי. מה זאת אומרת, זה לא אמיתי? לא. אין... אין לו זמן לבדוק עכשיו. אז לך בפקס עם יד נעול? כן. הפקס בעצם נמצא בחדר של המנכ"ל, אז כשהוא מגיע לשם, אז התוצאה זה שפשוט הפקס נזרק לפח. אני אישית כמה פעמים שרק הזכרתי פקס של ניתוק, אז הוא פשוט נזף בי וצעק, מה אכפת לי מניתוקים, מה זה מעניין אותי בכלל. מה, לא עושים עם זה כלום? לא יודע, אני אעשה עם זה בצד, זה בטוח. מה אתה תוך שעתיים? הוא עצבני בטירוף. ונגיד מה עושים עם הפתק הזה? מישהו יחזור אליו? הנוהל באקוונט הוא לא לבזבז טלפון על אנשים שצורכים. לקוח שמתלונן, לנתק לו את הטלפון. מספר פעמים, ולא רק לי, אפילו המנכ"ל לקח את הטלפון
בזמן השיחה וטרק אותה. העלויות של הלקוחות, כמו 100 שקלים של החיבור, 100 שקלים של הניתוק, השוטף פלוס 30, נאמר לנו חד וחלק, לא לציין. המנכ"ל אמר שמי שיציין את זה יענש. תשלומים חד פעמים, הם הראו את זה כבר בכרטיס אשראי שלהם, אין צורך לספר להם על זה. אקוונט מתיימרת למכור ללקוחות את האינטרנט המהיר בישראל. מהירות גלישה נהדרת לכל האתרים בארץ וגם בחו"ל. ואת אומרת שאין בעיה לגלוש לחו"ל? אין בעיה לגלוש כמובן, זה אינטרנט ADSL. אינטרנט ADSL וגם לאתרים בחו"ל, נגיד לא, אתה יודעת, כל הקומים. הבטחות לחוד ומציאות לחוד. יריב גלעד, מנוי של אקוונט, סובל כבר חודשיים בגלישה איטית לאתרים בחו"ל. בכל פעם שהוא מתלונן, אקוונט מוכרת לו את אותו סיפור, שוב ושוב. השדרוגים נמשכים. סליחה? זה עדיין נמשך אצלנו. מה נמשך? השדרוגים. אבל אני כבר חודשיים, כאילו לפני חודשיים אמרתם לי עוד שבוע, עוד שבועיים, מה... אני מצטערת, המצב לא השתנה. כשיריב לא משתכנע, דוחפים לו תירוץ אחר. אני יכול לדבר עם האחראי עלייך? מה קורה עם זה? כרגע המצב הוא שהשידורים הסתיימו השידורים. אז אם עדיין יש לך את הבעיה, יכול להיות שהבעיה היא צריכה במחשב או בתשתית של בזק. מני פשוט ביקש לשקר, הוא אמר, תשקר להם במצח נחושה, תגיד להם, זה באשמתך, המחשב שלך לא בסדר. הקו שלך לא בסדר. ביקשנו ממשה דהן, מומחה לרשתות ואבטחת מידע, לבדוק עבורנו מדוע גולש המחשב של יריב בזחילה כל כך איטית. ביצענו השוואה של קצבי הורדה, נכנסנו בעצם בדיוק לאותו אתר, בדיוק לאותו קובץ, ראינו שדרך חברת אקוונט הגלישה הייתה מאוד איטית ובמהירות שהגיעה עד ל3 ואפילו פחות קילובייט לשנייה, כשדרך החברה הנוספת בעצם קיבלנו מהירויות סטנדרטיות של בערך 180 קילובייט לשנייה, הפרשים כאלו עצומים במהירויות גלישה, ככה שאין שום ספק שזה בוודאי לא קשור למחשב. גם האדון מני נחמן, מנכ"ל אקוונט, יודע היטב שזה לא קשור למחשב, אלא לפס. הפס שהוא שם על לקוחותיו. אני נורא בשיחה עם מישהו אחר? אני יודע, אבל סליחה. אז אני נורא עסוק. סליחה. אתה לא משנה, את המודם, אתה בעצמך אמרת לא מודם שלנו. אז אני מציע לך, תשנה את השם של החברה שלך מאקוונט לחרטנט. אמרתי לו, ואמרנו לו כמה פעמים שתכם לשדרג את הקווים, שיש הרבה תלונות. הוא בא בהינף יד. טוב, אתה יודע כבר מה להגיד ללקוח. למה יש לו בעד מהירות? כי אין לו הוכחת טובה. אומרים שיש לו, אבל אין לו. הוא משלם כאילו כן, אבל אין לו. למני לא אכפת? זה מה שהוא רוצה. למה? הוא אומר, זה לא כסף. הוא רוצה שכות אותו, הוא יכול לשים אליו. $17 אתה יכול. חיירים לא בקיאו, רק